שלום לכולם. אז היינו בתוך הפרשנות תורת הפנימיות של הרמח"ל, מספרו אדיר במרום, על נושא התיבה. נזכיר בקצרה, כמו שתיבת נוח הצילה מהסטרא אחרא, וגם בתוכה נעשו תיקונים, כך המערה הוא משווה למערה של שמעון בר יוחאי, שהצילה אותו מהסטרא אחרא, וכשישב שם הוא עשה תיקונים, הוא בעצם כתב את ספר הזוהר ותיקוני הזוהר. ואז הוא קצת מרחיב להסביר לנו את נושא המים. אז הוא אמר שבהתחלה המים היו כולם יחידה אחת, ואחר כך מתחלקים המים למים עליונים ומים תחתונים. כשהמים התחתונים יש להם גם כינוי המים הזדוניים. אני רוצה רגע להסביר את הביטוי, כי גם לי הוא היה נשמע נורא, עד ששמעתי עכשיו את הפרשנות כאן, והבנתי למה הכוונה. אז הוא אומר ככה, ביום השני נברא הרקיע, שהבדיל בין המים העליונים למים התחתונים. המים התחתונים, מה שמאפיין אותם, שהם חסרי צורה. מים מקבלים את הצורה של כל כלי שאליו הם נכנסים. כשאומרים שמשהו חסר צורה, זאת אומרת, אין לו גבולות. זאת אומרת, הוא מעין חומר גלם, ולזה נקרא בעצם זדוני, משהו שעוד אין לו צורה. לצורך הבנה יותר עמוקה של מה שאני אומרת ככה, יש לנו ביטוי, למשל אומרים על אדם הוא בלי יעל, ומתכוונים כאילו הוא כביכול אדם רמה כוונה, זה אדם בלי עול, שלא מקבל עליו שום צורה, שום עול. ככה גם הסטרא אחרא, שלא מקבל עול. וזה נקרא מצב של סטרא אחרא, הוא כביכול השולט, זה מצב של גלות. זאת אומרת, אין קבלה בעול שמיים, יש מרידה בקדוש ברוך. והמצב הזה, זה היה מצב של 10 הדורות הראשונים. כן, עכשיו, האור שנברא ביום הראשון, הוא בעצם היה תחילת התיקון. הוא יצר שמצב כשרוח אלוהים שהייתה מרחפת על פני המים, כאילו נכנסת אל המים, אבל בצורה של תיבה. היא מגינה על כל מי שבתוכה. ובימינו, עיקר התיבה, לפי הפרשנות הזאת, זה הזוהר ותיקוניו. כל זמן שהרב השולט בעולם, מי שחוסה בתיבה הזאת מוגן. ומשיוסר מכסה התיבה, יראו כל התיקונים שכבר נמצאים בתוך התיבה, זאת אומרת בתוך הזוהר. זה כתב רמח"ל לפני, אני חושבת, אל תתפסו אותי במילה, אבל 300 שנה בערך. אני אבדוק את זה יותר טוב. בכל אופן, אם אנחנו מסתכלים על ימינו מתוך זה, הרי שאפשר להגיד כבר, זה אחת הסיבות שאומרים שאחרית הימים כבר התחילה. למה? כי אותו ספר זוהר שהיה סגור, היה סודי. זאת אומרת, עד לא הרבה שנים, מי יכול היה ללמוד את ספר הזוהר? רק גברים, נשואים ומעל גיל 40 ותלמידי חכמים. היום הספר הזה נגיש לכולנו, זה לא אומר שכל כך קל ללמוד אותו, ורובנו יודעים הרבה פחות ממה שהם חושבים, ואני קולט בזה גם אותי כמובן, אבל הוא כבר מתחיל לצאת לרשות הרבים, וזה סימן של התחלה של אחרית הימים. אז התיבה שהייתה בסוד, מכסה התיבה סגור, נפתח לקראת אחרית הימים. ומי שינצל, מי ינצל? מי שיעסוק בתורת פנימיות התורה. ועוד פרשנויות, אנחנו הולכים כל הזמן באותו כיוון, אבל בכל זאת זה קצת שונה. מפי הרבי מלובביץ' שמביא מהבעל שם טוב, הוא אומר, התיבה לאורך כל הדורות היא התורה שלנו. ומסביר פה גם הרבי מלובביץ', לא במקרה בשפה התנ"כית, למילה מילה קוראים תיבה. לא אומרים יש 3 מילים בפסוק, אלא יש 3 תיבות בפסוק. כי בלשון הקודש כל מילה
היא תיבה. ועוד פרשנות מבעל שפת אמת, הוא אומר, התיבה היא השבת. ולכן, בכללי, אף על פי שאנחנו חיים בעולם, שאי אפשר להבדיל בו בין אמת לשקר, ואני חושבת שכולנו מבינים על מה אני מדברת, פייק ניוז וכן הלאה, יש לנו דרך להינצל, אם על ידי פנימיות התורה, אם על ידי התורה, ואם על ידי השבת. ואז מגיע הרגע ויוצאים מהתיבה. כל השקר שהיה עד אז בעולם נמחק, עולם חדש, בתולי במידה רבה. והמעשה הראשון שעושה נוח, בונה מזבח לקדוש ברוך הוא ומעלה עולות. מעשה מדהים של הכרת טובה, מתוך כל המוות שסביבו. נכון, הוא ניצל, הוא אומר תודה, אבל תחשבו על כל מה שהוא רואה מסביבו, את כל המתים, העצמות, לא רוצה אפילו, יותר טוב שהדמיון לא יעבוד במקרה הזה יותר מדי. והדבר הראשון שהוא עושה, זובח זבח לקדוש ברוך הוא. ואז אומר הקדוש ברוך הוא, ויאמר אדוני אל ליבו, לא אוסיף לקלל עוד את האדמה בעבור האדם, כי יצר לב האדם רע מנעוריו, ולא אוסיף עוד הכות את כל החי כאשר עשיתי. שימו לב, יש כל הזמן קשר בין האדמה לאדם. לא אוסיף עוד לקלל את האדמה, זה הדבר הראשון שהוא אומר, בעבור האדם, בגלל האדם. שמעתי מפי הרב זמיר כהן שמביא מהמהר"ל. הסיבה שאחרי 120 שנה קוברים את האדם באדמה, היא בגלל תכונה מיוחדת שיש בה, באדמה. מכל חומר בעולם אפשר להפיק ממנו רק את אותו חומר בצורות שלמות. למשל, מברזל אפשר להפיק כל מיני צורות, אבל זה תמיד ברזל. מכסף אפשר להפיק כל מיני צורות, אבל תמיד זה כסף, עץ וכן הלאה. רק מאדמה אפשר להפיק הכל, צמחייה, בעלי חיים, נפט וכדומה. האדמה היא הפוטנציאל של היקום כולו. וכשאנחנו טומנים את האדם באדמה, לאחר מותו, יש כאן עניין סמלי, כי גם באדם יש פוטנציאל הכל, כמו לאדמה. ולכן, בתחילה, מצב האדמה היה מעין ברומטר רוחני לאדם, לדעת באיזה מצב הוא נמצא. אבל, כי יצר לב האדם רע מנעוריו, האדם מסתכל על האדמה ולא מבין את הקשר שלו איתה. שכח שיכולה להיות הברומטר הרוחני עבורו. אז אומר הקדוש ברוך הוא, אין טעם לקלל עוד את האדמה, כי במילא האדם לא מבין מה הוא רואה. אז כאילו מנתק את הקשר הזה בין האדם לאדמה. למעט מקום אחד על פני האדמה, ולמקום הזה קוראים ארץ ישראל. בארץ ישראל, הברומטר הרוחני של האדמה מול האדם עדיין פועל. ולכן, לדוגמה, אם אנחנו עושים את רצון השם, יש גשם והאדמה מצמיחה, וחס וחלילה להפך. כי ארץ ישראל היא משכן השכינה, מקום שבו קבע הבורא את דירתו בתחתונים. לכן, כשאדם חוטא בארץ ישראל, זה שונה מאדם שחוטא בשאר המקומות. כתוב, הארץ תקיא אתכם. אני לא רוצה להיכנס, אבל תוכלו למצוא את הדברים האלה בפרקים האחרונים בספרי דברים, בצורה מאוד קשה. כי את ארץ ישראל אסור לטנף. יש הקפדה הרבה יותר גדולה על התואר בארץ ישראל, מפני שלאדמה בארץ ישראל עדיין יש את הכוח שלפני לא אוסיף עוד לקלל את האדמה בעבור האדם. לצורך השוואה שנבין מה מדובר, ארץ ישראל היא כמו בגדי מלך. שאר הארצות הם כמו בגדי שוק. אין דומה למי שמלכלך את בגדי המלך
למי שדומה, למי שמלכלך בגדי שוק. אז זה פשוט כדי להבין את העניין ולהבין למה כאן בארץ ישראל, במידה רבה מבחינתנו, כביכול, אם אנחנו מסתכלים את זה בחיצוני, החיים הרבה יותר קשים, הדרישות הרבה יותר גבוהות, כי מבחינה רוחנית האדמה הזאת עדיין מקודשת. ואז נותן הבורא אות ברית בינו לבין כל חי. ויאמר אלוקים, זאת אות הברית אשר אני נותן ביני וביניכם, ובין כל נפש חיה אשר איתכם לדורות עולם. את קשתי נתתי בענן, והייתה לאות ברית ביני ובין הארץ. שימו לב, לא רק בינו לבין האדם, בינו לבין הארץ. והיה בענני ענן על הארץ, ונראתה הקשת בענן. וזכרתי את בריתי אשר ביני וביניכם, כאן נכנס האדם, ובין כל נפש חיה בכל בשר, ולא יהיו עוד מים למבול לשחט כל בשר. והייתה הקשת בענן וראיתיה, מי ראה אותו? הוא, הקדוש ברוך הוא, לזכור ברית עולם בין אלוקים ובין כל נפש חיה בכל בשר אשר על הארץ. ויאמר אלוקים אל נוח, זאת אותה ברית אשר הקימותי ביני ובין כל בשר אשר על הארץ. רש"י אומר לנו, אלוקים אומר, שיעלה לפני המחשבה להביא חושך ואבדון לעולם, שתבוא לפני מידת הדין לקטרג עליכם, לחייב אתכם. אני רואה את הקשת, אני רואה את אות הברית ונזכר שנתתי הבטחה לא להביא יותר מבול על הארץ. אם ככה הקשת היא קודם כל תזכורת לקדוש ברוך הוא עצמו. אבל זה גם תזכורת שמזכיר לנו הקדוש ברוך הוא. הוא אומר לנו, שימו לב, מידת הדין מקטרגת עכשיו עליכם, תיזהרו במעשים שלכם. ולכן גם אומרים לנו שיש דורות כמו הדור של חזקיהו המלך ושל שמעון בר יוחאי, שהיו צדיקים גמורים, ולכן כל ימי חייהם לא נראתה קשת אפילו פעם אחת על פני הארץ, כי לא היה צורך בה. במילים אחרות, שאנחנו רואים את הקשת, שהיא מאוד מאוד יפה, אין ספק. גם אני מאוד אוהבת את המראה שלה, אבל לזכור, זאת גם אזהרה. מידת הדין מקטרגת עלייך. תבדקי מה את צריכה לעשות. זהו לבינתיים, ובפעם הבאה אנחנו נעבור לדבר על מה שנקרא דור הפלגה, או דור מגדל בבל. להזכיר, נוח חי דור אחד, כן, בשני הדורות האלה, ואנחנו נעבור לדור הפלגה, ונראה מה קורה שם. גם שם הסיפור מאוד מעניין. תודה על תשומת הלב, תודה שהייתם איתי. שלום לכולם.